הייתה פה תאונה לפני 7:30. ילדה נהרגה. למשטרה? לא אכפת לי אם עשיתם משהו אסור, רק מנסה להבין מה קרה לנועה. משהו דיגיטלי, כמו וירוס, כמו סון? התקשרה אליי בלילה של התאונה ולא ענית. אני ארוג אותנו. פתחה בסרט אם את חושבת של מישהו אכפת מהבת שלנו ומה באמת קרה לה. שלחתי לך מיקום, זה הסתבך יותר מדי, צריך לגמור עם זה. זה רק בראש שלך, מתוק שלי. מי זה החוקר הזה? הוא חוקר את התאונה של הבת שלי. אני לא נראה לך שהם הקשיבו. לי אולי הזויות של ילדה קטנה.